שבוע השבת הזאת אנחנו נקרא פרשת אחרי מות. אפשר להגיד לכל מי שבחוץ להיכנס. וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון וקרבתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות כי וענן ראה על הכפורת. וזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר נחתת ויעין לעולה כתונת בת קודש ילבש ומכנס שיבד יהיו על בשרו ובנת בת יחקור ומצוות בת לצנוף בירדי קודש ואחז בנת בשרו ושם. ומאית הדת בני ישראל ייקח שני שעירים זים נחתת ועין אחד לעולה והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ועד ביתו. ולקח את שני השעירים והעמיד אותם לפני אדוני פתח אוהל מועד ונתן על אהרון על שני השעירים גורלות גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל. והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו הגורל לאדוני ועשהו חטאת. והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל יעו מדחי לפני אדוני לכפר עליו לשלח אותו לעזאזל המדבר. וכולי. אני לא אמשיך כבר בפסוקים הבאים, בואו נסתפק בפסוקים הללו. ונזכור שהפרשה הזאת, פרשת אחרי מות, זו פרשה שמדברת כל ענייני יום הכיפורים. אנחנו קוראים אותה ביום הכיפורים. הזוהר הקדוש מביא שם שיש עניין גדול שכשביום הכיפורים, כשקוראים אחרי מות שני בני אהרון, לבכות ולהצטער על מותם של שני גדולים הללו, שמי שבוכה על גדולים כאלה שנפטרו, אז מן השמיים מוחלים לו על עוונותיו ומצילים אותו מגזרות קשות ורעות. כן? כמו שהגמרא במועד קטן מביאה, שכל מי שמוריד דמעות על אדם כשר, אז לא יצטרך להוריד דמעות על בניו ועל בני ביתו חס ושלום שלא ייפטרו מן העולם. אז יש מעלה גדולה בכלל בעניין של בכי על צדיקים, שלא יבוא ולא יהיה חלילה אם נפטרו מן העולם, שאדם בוכה ואדם מייצר, כן? ואדם מייצר על כך ומבין שהם המגינים של הדור, וכל ההגנה של הדור, כל הכוח של הדור, אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, גם אם יש פרץ, יש גזרות, גיבורים לפרץ, דוחים את הגזרות. היו לנו לחולמה ולמעשה ביום זעם. אתם יודעים מה זה יום זעם? שלא נדע. יום זעם בר מינן, יום שיש חמה עזה בעולם, כמו שאומר הזוהר, יש איזה חס ושלום התגברו את הדינים ויש כעס גדול וצריך להיות חס ושלום איזה גזרות בר מינן על שונאי ישראל. הם מחפרים, הם מבטלים את הגזרות הקשות האלה. אנחנו לא שמים לב מה אנחנו אומרים בתפילה. גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, היו לנו חומר חסו ביום זעם, זועחים אף בלחשם, הם עצרו בשביעם, תרם כראוך הניתם, יודעים לעתור ולרצות. זה כוח גדול של הצדיקים הללו. וידוע ששני בני אהרון, שהם נדב ואביהו, ש... מתו בהקריבה מאש זרה אשר לא ציווה אותם. זה לא חלילה איזה כמו שאנשים יחשבו שהם עשו איזה משהו, הם מרוב התלהבות של רצון בפעם הראשונה שכבר יש משכן וכל כך התלהבו לעשות, אז הם עשו מה שעשו אבל מידת הדין פגעה בהם. ומשה אומר לאהרון, הוא אשר דיבר השם בקרובי הקדש ועל פני כל העם מכבד וידום אהרון. חשבתי שכשאמר הקדוש ברוך הוא בקרובי הקדש, חשבתי זה אני או אתה, בי או בך. כשהקדוש ברוך הוא עושה דין בצדיקים, שמו מתיירה. אבל בסוף אני רואה ששני אלה גדולים ממני וממך. כך אומר השי. להבין רבותיי את הגדולה, את העוצמה של גדולי הדורות, של הצדיקים, של ענקי הרוח, של אותם אנשים שהיו מוכנים למסור את נפשם למען כלל ישראל ביום יום שלהם, מסרו את נפשם למען הכלל בשיעורי תורה, בלשפוט את העם, בלעזור, בשלומי בית, בשלום בן אדם לחברו. אין לתאר ואין לשאר, את החירות שלהם הם מסרו לציבור. אין להם, כל חייהם הם תפילה אחת גדולה ומאמץ אחד גדול למען הכלל. זה הצדיקים, זה המוח שלהם, שם הוא מונח. איפה אני יכול עוד לעשות למען כלל ישראל, למען עם ישראל? לא בדיבורים ובסטיקרים ובלבולי מוח.
ממש עשייה של תפילה, של לימוד תורה, וכל המחשבה שלו היא אך להציל את עם ישראל. כל המחשבה שלו היא אך לקרב את ישראל לאביהם שבשמיים. זהו זה, רבותיי, זהו זה. אנשים לא מבינים מה זה גדולי דורות, לא מבינים מה זה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, לא מבינים מה זה מרבים שלום בעולם, מה זה מרבים שלום בעולם. זה לא סתם שלום בעולם, זה רק שלום בינינו. זה שלום בעולם, זה בינינו לבין עצמנו, שלום בעולם זה בינינו לבין האומות, זה שלום בעולם, זה שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, זה שלום בעולם שמבטלים את כל הגזרות הקשות והרעות. זה הכל בכל מכל כל, בני אדם לא מבינים רבותיי מה זה גודל של תלמידי חכמים. לא מבינים רבותיי מה זה גודל של תלמידי חכמים. מה העוצמה שלהם, מה הקרבה שלהם לבורא יתברך, מה הצלה שיש בעולם, מה זה הודה, זיווה והדרה של העיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. אני אומר לכם כל פעם שאני מדבר בדברים האלה ואני אזכר בדמות של מרן הרב עובדיה, מותי זה דברים שאי אפשר לתפוס בסכר אנוש, לראות את, את האיש הזה, את העוצמה, אני יודע איך אפשר לקרוא לדבר הזה איש, לעוצמה הזאת, את, את אהבת ישראל, את המסירות נפש עד, עד דכדוכה של נפש כפשוטו. אתם יודעים שמרן הרב עובדיה כשהיה חולה, אז כל פעם הוא היה שומע את הרופאים מדברים עם ילדים שלו בלחש, אז הוא היה צועק עליהם, מה אתם אומרים שם? תגידו לי מה אמרתם. ולא היה יכולים להסתיר ממנו. אז פעם אחת זה היה ככה לקראת סוף ימיו. אבל מה הוא אומר? אז לא, אמר לבן שלו, אמרתי לך, תגיד לי מהר מה הוא אומר. אז הוא אומר, הרופא אמר, הרב נפל, מי שזוכר, הרב עלה סולם בביתו בבית, ולמד על הסולם במשך הלילה, וכשבא לרדת מעד ונפל על הגב, ואז נהיה לו בעיה בגב שלו, והכאבים היו נוראים והאיומים, ורוצה לעשות לו ניתוח, אפשר לעשות ניתוח וכו'. אז הרופא אמר, משהו. אז הוא אומר, מה הוא אמר? אז הוא אומר שהרופא אמר שאי אפשר לעשות ניתוח וזה כאבים איומים. אז הוא אמר, מה? ככה עם כאבים כאלה אי אפשר ללמוד תורה. תשמעו מה הרב אמר, אם זה ככה, אין לו שום צורך בחיים יותר. ואז הוא נפטר. הרב הסכים למות. אמר, אם אין לי מה ללמוד תורה וללמד, אין מה לעשות פה. ואז הוא נפטר. כשהרב הבין שאין לו מה לתרום לעולם, משהו לעשות. זו העוצמה. רבותיי, כשאנחנו נמצאים בתוך ימי ספירת העומר, ואנחנו נמצאים בתוך ימים כל כך גדולים של עלייה ועלייה, הרי כל יום שאנחנו סופרים זה עוד עלייה, ועוד התקרבות למעמד הר סיני, ועוד קנייה של שער קדושה, ועוד השתמטות משער הטומאה, ועוד קרבת אלוקים, ועוד קרבה למתן תורה ליום הגדול ביותר שאין עם ישראל אומה אלא בתורותיה, אומר רב סעדיה גאון, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. אין לנו כלום, אין לנו שיעור על התורה הזאת. מה אנחנו שווים רבותיי בלא תורה? אני אומר לכם, אני יושב בחג הפסח ואני יושב בליל הסדר, אני אומר לכם, ליל הסדר זה מעין עולם הבא, זה גן עדן. זה אי אפשר לתאר את זה, אני לא יודע, מי שלא מרגיש את זה, הוא כזה מסכן, שאני לא יודע איך לתאר את המסכנות הזאת. ואני חושב לעצמי רבותיי, יש אנשים ברחוב שלא עשו סדר. יש אנשים שהלכו לים, נסו להוואי. רבותיי, זה צער בעלי חיים דאורייתא. אני לא צוחק איתכם. אני לא יכול לתאר את הדבר הזה. אני אומר לכם, אין משהו יותר נורא מזה, בן אדם שאין לו ליל הסדר, שאין לו את, את ההתלהבות הזאת מהמצע מחדש, מהחרוסת. אני אומר לכם, זה אי אפשר לתאר את ההתלהבות מהסיפור יציאת מצרים. אני אומר לכם, אני בליל הסדר מרגיש כאילו אני בעננים, אני לא יודע איך לתאר את הדבר הזה. ואני אומר, מה יש יהודי שאין לו את זה? יש דבר כזה? יש מישהו כזה רבותיי שאין לו את המתנה הגדולה הזאת? הוואי יש לכולם, גם סבון הוואי יש לי בבית. זה לכולם יש את כל השטויות הללו, אז הוא צייל, אז הוא חזר, אז הוא הלך, ועוד פעם הוא הלך. מה נהיה? מה נשאר לך ביד? רבותיי, תגידו לי אתם מה נשאר לכם מליל הסדר? מה ההרגשה הפנימית שלך? הרי זה אי אפשר לתאר בכלל. אי אפשר לתאר רבותיי לקחת שטויות של העולם הזה, לנסות אפילו לנסות להשוות אותם למשהו מן המשהו ממה שאנחנו עושים בפעולות הרוחניות שלנו. לא קרב זה לזה, זה לא מתחיל אפילו. זה משהו שאין לו מחיר, שאין לו, אין לו אח ואין לו רע. הקדושה של הלילה הזה, תנסה היום בלילה ללכת לעשות ליל הסדר. ובחיית. צריך את האור של הלילה הזה, את ה... הוא הלילה הזה, ליל שימורים מול השם לדורותיכם. זה משהו שהוא, אין דברים כאלה. אז רבותיי, גדולי דורות נולדו וגדלו ועמלו
ומילאו את חייהם בתורה ועזרו לאחרים בתורה. וזה ימי ספירת העומר. לעלות ולעלות ולעלות את האחרים איתך ולא להשאיר את האחרים מאחור. לדאוג שעוד יהודי אחד ידע את השם, ועוד יהודי אחד ידע מה זה שבת, ועוד אישה תדאג שעוד יהודי אחד ידע מה זה טהרת משפחה, ותדע מה זה חינוך ילדים, וידעו מה זה עניין של שלום בית אמיתי שרק התורה יכולה להקנות אותו, וכן על זה הדרך, רבותיי, זה דברים שאי אפשר לקנות אותם באף מקום. תדעו לכם, אי אפשר לקנות אותם בשום מקולת ובשום בית מרקחת. אין את המצרכים הללו. הרחוב היום, השם יצילנו, איכשהו נראה מזעזע. אני לא יודע מי יכול להסתכל היום לרחוב ולהישאר אדיש. זה יכול לטמטם אותי. איך אתה יכול להישאר אדיש? רבותיי, תחשבו על זה. ימי ספירת העומר, ימים של העלייה הגדולה ביותר. אין עלייה כזאת. לצאת ממתת שערי תומה, להיכנס לממתת שערי קדושה. הזוהר הקדוש מביא, תשימו לב טוב. הזוהר הקדוש מביא, רבי חיים פלאצ'י, עליו כף החיים, כף החיים סופר, מביא, בהלכות ספירת העומר, הוא כותב, מביא זוהר, שהזוהר אומר שתדע לך, מי שמפסיד לילה אחד ספירת העומר, מראה שהנשמה שלו לא מתוקנת. מי רוצה לך ככה? לא, תתאמץ, ללכת להתפעל לכל יום במניין, ולא להפסיד ספירת העומר ולספור, ובבוקר, ועוד פעם לספור. יש כאלה דעות שאומרות שכל רגע ורגע ביום שאדם סופר, היו צדיקים כאלה, היו כל רגע חוזרים על ספירת העומר במשך רב, שגם זה נקרא עוד פעם עוד איזה מצווה. בסדר. אבל תחשבו רבותיי שדווקא בימים הללו, דווקא בימים הנקיים הגדולים הללו, מצא בעל חוב מקום לגבות את חובו. ודווקא שם מתו, לא רק שמתו לנו פה שני ענקים וגדולים שאי אפשר לתאר בכלל שזה נדב ואביהו, שמשה מעיד שהם גדולים ממנו ומאהרון הכהן. 24,000 תלמידי רבי עקיבא. ואותי, אי אפשר לתפוס בראש את מותו של הרב עובדיה, את מותו של הרב אלישיב, את מותו של הרב שלמה זלמן אוירבך, עליהם השלום, את מותו של הרב שטיינמן, את מותו של הרב... רבותיי, אי אפשר, אי אפשר, אתה לא יכול להכיל את זה. אנחנו כאלה יתומים היום, רבותיי, אני דיברתי עם אנשים היום, ראשי ישיבות, חברים שלי, אמר לי, כבוד הרב, תדע לך, היום אנחנו יתומים, אני רוצה להתייעץ, אין לי מי, כבר כולם נפטרו, כל הענקים הללו שאתה הולך מקבל תשובה כמו הורים ותומים, אין למי ללכת, אנשי אמונה עבדו, באים בכוח, בואי נא, איפה הם? איפה הם? איפה? רבותיי, זה לא אחד ולא שניים. תחשבו רבותיי שכל יום היו קרוב ל-800 הלוויות. אתם יודעים מה זה? 24,000 תלמידים שנפטרים מפסח ועד פרוס עצרת. מפסח עד פרוס עצרת. פרוס עצרת פרוסה זה חצי. חצי עצרת יעני שבועיים לפני. חצי חודש, שבועיים וחצי ככה לפני חג השבועות הפסיקו למות. עד ל"ג בעומר ל"ד פסקו מלמות. אתם מבינים מה שזה רבותיי, זה הרי מטורף. ומה נהיה בעולם? 24,000 תלמידים. 24,000 תלמידים. שאל פעם מרן הרב עובדיה, נו אז מתו, 24,000 תלמידים, זה נורא והיום. לא בשביל זה אנחנו עושים אבל, לא מסתברים, לא מתגלחים, לא מוזיקה, לא עושים חופות, מה. צדיקים נפטרים אז עושים אבל? מה? אומר הרב, לא, זה לא העניין. העניין הוא, תראו לעצמכם רבותיי כל השס שלנו. שישה סדרי משנה שיש לנו את כל השס. שזה 60 מסכתות. תנסו רגע לחשוב. כמה תנאים יש בכל השס כולו? הרמב״ם כותב בהקדמתו למשניות שיש 100, משהו כערך כמו 120 תנאים בכל המשניות. כל הגמרא שלנו. 120. תחשבו שה24,000 תלמידים היו תלמידי רבי עקיבא. זה כולל את תנאים. תראו לעצמכם שהייתה לנו תורה לא עם 120 תנאים, עם 24,000 תנאים. איזה גודל הייתה התורה? תעשו יחס. זה מטורף. איזה גודל הייתה התורה שלנו? כמה הדברים היו יותר ברורים וכמה הייתה יותר רב חשמעת? כל זה איבדנו. כל זה עף לנו בין העיניים. גדולי עולם כתלמידי רבי עקיבא, שאי אפשר לתאר מי זה היה רבי עקיבא. אי אפשר לתאר מי זה היה רבי עקיבא.
אי אפשר לתאר. הרי רבי שמעון בר יוחאי היה תלמידו, רבי מאיר בעל נס תלמידו. תבינו מי זה היה רבי עקיבא. כל התורה עומדת על האיש הזה. כל התורה עומדת על האיש הזה שקוראים לו רבי עקיבא. מה? ורבותיי, איבדנו. ואנחנו לא מבינים את גודל האבדה. כי אנחנו לא מבינים כמה גודל התורה וכמה יכלה להיות גדולה. שיש חוסר התורה בעולם, רבותיי, זה לא רק חוסר התורה, אז פחות לימוד, אז פחות ידע. זה חוסר התורה בעולם, אז זה חוסר שפע בעולם, זה חוסר... כל מה שיש בעולם זה בכוחם של תלמידי החכמים. כל הבריאות, כל השפע, הכל בא משם, הכל מתחיל שם ונגמר שם. הלכו חסכו כסף מבחורי ישיבות, הורידו כסף. כמה כסף בזבזו באותו הלילה בשביל שהביאו לפה את כל מאיראן, כמה כסף בזבזו. בערב פסח, ערב ליל הסדר, ביום של שרפת חמץ, יהודים חרדים עומדים בירושלים, באים שני בני עוולה ימח שמם ויאבד זכרם, באים שניים מחברון בגיל 17 על רכב. רבותיי, נוסעים במהירות מטורפת, דורסים אנשים עפים, הראו לי את הסרטון, התעלפתי. רבותיי, אנשים עפים באוויר, מסתובבים, נופלים על הרצפה, קמים, הולכים הביתה. לא קרה להם כלום. זה לא אמיתי, מה זה, הוליווד פה? מה הולך כאן? הוא מביא, רבותיי, זה לא שרובה, זה תת מקלע. זה לוחצים, קצור, אומרים לו קצור, מגל לזו, אומרים לו הן, רק תירה. הוא לוחץ, לא עובד, הוא דופק את הנשק ברצפה המטומטם, חבל שלא קפץ לו לתוך הראש. חבל שלא קפץ לו לתוך המוח שלו. הוא דופק, לא עוזר לו כלום. אני מתערב איתכם, הערבי הזה בעצמו רוצה לחזור בתשובה. הוא אומר, תשמע, זה לא יכול להיות מה שקורה פה. זה העם הזה, לא נורמלי. אי אפשר להתעסק איתה. בזכות מי זה? זה היה ליד שטיבלך, אנשים עומדים, מתפללים שם, עומדים, עושים שריפת חמץ, עומדים, עושים מצות. עם מי אתה בא להתעסק, תגיד לי? סנחריב הגיע לירושלים בשעות האלה, תיתו אותו ואת כל הג'אנם שלו. אתם שתי מטומטמים, אתם רוצים להישאר פה? רבותיי, אנחנו לא מבינים מה אנחנו שווים, זה הבעיה, זה כל כך מציק לי, שאנחנו לא מבינים מה שווה התורה שלנו, מה שווים תלמידי החכמים, לא נותנים את הערך האמיתי, אפילו לא פרומיל ממה שזה כן. וקיימים לך כל מיני טיפשים וכל מיני צלים בתקשורת, ובלבלים את השכל, שילמדו ליבה, שיעשו צבא, שגם הם ימותו. שמו איזה מילים, שגם הם ימותו בחזית. זה מה שאתה מחפש, אנשים ימותו. אלה השומרים שלך. אלה לטור הקארט, אלה שומרי העיר, אלה ששומרים על העם, אלה שמצילים ומגינים, עם שכל? העם הזה לא יכול לחיות כאן דקה. דקה, העם הזה לא יכול להיות כאן. רבותיי, סבבוני כלבים רבים, סבבוני כלבים, עדת מרעים יקיפוני, כארי ידיי ורגליי. כולם חשופי שיניים. מי יכול לעמוד מולם? אם לא הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אולי השם שלנו, מה אנחנו, מה חיים? איפה אנחנו מתחילים? איפה אנחנו מתחילים? איפה אנחנו מסיימים? מי הוא השומר? לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אבל בזכות מה? תורה אגוני מגנה ועצולי מצלה. איך אמר שם יצחק אבינו? הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו. אומרים חז"ל, כשהכל כל יעקב בין הידיים ידי עשיו. אומר הגאון מווילנה, מאיפה אתה יודע את זה? אומר שם כתוב, הקל כל יעקב. אם קל כל יעקב, אם הקול של יעקב הוא קל, חפיף, לידיים ידי עשיו. אבל אם יש קול עם וו, קול יעקב, לומדים, אין הידיים ידי עשיו יכולות לשלוט. שיהיה לו נשק, שיהיה לו מה שיהיה, הכל. כל כלי הוא צר עלייך, לא יצלח, כל הקשון, תקום מתחת למשפט תרשי. תדעו לכם רבותיי, הכוח של עם ישראל מעולם לא היה לא בקשת ולא בחנית. לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. המלחמות של עם ישראל אף פעם לא קיבלו ביטוי של נשק. כי עם נשק הם הרבה יותר חזקים מאיתנו. מכמויות של חיילים, הרבה יותר מאיתנו. ומה שאתה רוצה, הרבה יותר מאיתנו. אבל תדע לך, לולי השם שלנו אמרנו ישראל, לא שם שלנו כמו לאדם, זה חיים בלעונו. אתם יודעים, אני חייב להביא לכם את זה. אתם יודעים, היה אחד שקראו אותו, שם שלו היה בר כוכבה. אותו בר כוכבה, קראו לו בר כוכבה על שם הפסוק, דרך כוכב מיעקב. אפילו רבי עקיבא טעה בו ואמר, דרך כוכב מיעקב, זה משיח. זה היה אדם
שהכוח שלו לא נתפס בשכל אנוש. אם תספר את זה היום לאנשים, יחשבו שזה מדע בדיוני. אבל זה גמרא. רבותיי, בר כוכבא, הוא היה בוחר אנשים לצבא שלו עם מבחן מאוד פשוט. אתה רוצה להיות בצבא שלי? אין בעיה. תבוא. אתה גבר? אתה לא מפחד מכלום? אוקיי, בוא הנה, קח את הבוין שלך, תן ביס, תוציא את הבוין ותירק אותה. אחר כך באו חכמי ישראל, אמרו לו, עד מתי אתה עושה את המשה לאלוהינו בעלי מומין? תגידי מה, אתה השתגעת? זה בעל מום זה. למה אתה עושה ככה? אמר, אני משנה את המבחן. מה המבחן השני? אתה רוצה לצלך הקצבה שלי? אין בעיה, תעלה על סוס. אין בעיה. תדער על הסוס במהירות ועם יד אחת, באמצע שאתה דואר, תעקור עץ ארז ותביא לי אותו. אתם יכולים לנסות בבית. תתחילו עם דשא, אני מתערב אתכם דשא, תתפוס, תשאר למטה. עשב, אתה תתפוס על המפתח, תשאר למטה, ושוש תמשיך. ארז, אתה תמרח על העץ ככה. רבותיי, וככה היו החיילים שלו. באים, הנה העץ, תקבלת. תתקבלת סלוטנו ואותנה. זה החיילים. עכשיו, מי הוא היה? רגע, זה החיילים. מי זה? מי זה הראש בר כוכבא? אתם ראיתם את האבנים של הכותל? מישהו פעם נכנס לבקר במנהרות הכותל? ראיתם את הגודל של האבנים האלה? יש אבן, אבן אחת שהגודל שלה כמדומני 13 או 15 מטר, משהו מטורף, שהיא הכי גדולה, שכתוב שהיא שמה שהיא שוקלת, לא יודע כמה, מאות טונות, שאומרים שאפילו היום עם מנופים לא יודעים איך אפשר להרים את זה. משהו הזוי. רבותיי, יש אבני בליסטראות. זה, היו קוראים לזה איל מנגח. רבותיי, זה בא, יש לו אבן, כמו האבנים של הכותל, מותחים את הארוגת ככה, מותחים, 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 ומשחררים. זה אף נכנס באבנים של הכותל ומפרק את החומה, שתבינו, חומה כזאת מפרק אותה. אתם מבינים על איזה עוצמה מדובר? בר כוכבא עומד, כשהאבן מגיע הוא נותן לה בעיטה, ומחזיר אותה עליהם והורג אותה. תנסו לבעוט באבן כזאת שהיא עומדת. לא צריך לנסות על אבנים עפות, תתחילו מקטן. אבן עומדת, תן לה בעיטה, אבל תזמין לפני זה תור בבית חולים, חדר טוב עם מוזג. רבותיי, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? זה לא בן אדם בכלל. זה, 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 זה כוח אימים. וככה הוא היה מנצח את כולם. אי אפשר להתעסק איתו בכלל. הם כולם התייאשו כבר. אתם יודעים מה אמר אחד, תקשיבו טוב רבותיי. אחד מהצבא של אותו מלך, אומר למלך, אתה יודע למה הם מנצחים? הוא לא אומר מנצחים, הם חזקים, מי יכול להתעסק עם דבר כזה? זה תופס, אריה קוראת לו את הראש, זרק אותו לים. מי יכול להתעסק איתו? מה לא עושה לו זה? אז מה כן? תקשיבו טוב. הוא אומר לו, זה הזקן הזה שיושב שם ומתפלל בבית הכנסת. יש שם איזה זקן צנום שיושב ומתפלל. הוא רזה, אם אתה שם מטבע פה, אתה מסתכל מפה, אתה רואה מרוב שיש לו שקופה, אתה רואה את המטבע מפה. אומר לו רבי אלעזר המודעי, מתענה 40 שנה שלא תחרב ירושלים. בזכותו, אני רואה שאתה מפגר לגמרי, אה? אני רואה אתך פה על כוח, אתה רואה אותי על איזה זקן, שצריך לתפוס אותו, לתת לו יד שילך. תגיד, אתה נורמלי? הוא מחזיק את המלחמה, אומר לו, כל הכוח שלהם זה הוא. אומר לו, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. הם הלכו, מה הם עשו? בכוונה ליד בר כוכבא הלכו ודיברו איתו עם רבי אלעזר המודעי כביכול. הוא היה באמצע תפילה, בכלל לא ענה להם. והם עשו כאילו מדברים איתו והוא בכלל לא מתייחס אליהם, הוא באמצע תפילה, הוא לא שומע אותם אפילו. וכשהם הלכו, אז הם אמרו כבר, סכסכנו ביניהם. למה הם ישמעו שאנחנו דיברנו איתו, ואז הם יבינו שהוא מרד, ואז הם יהרגו אותו, ואז כבר הכוח שלהם ייפול. רבותיי, תקשיבו טוב, בר כוכבא בא לרבי אלעזר, שואל אותו, מה דיברת איתם? הוא אומר לו, עם מי? אמרו לו, אדם הנשיא, תקח יש אשר, זרק אותה, עם מי? עם אלה. אני לא ראיתי אף אחד, אני הייתי בתפילה. הוא נתן לו בעיטה והרג אותו. באותו רגע, רבותיי, הוכרז בשמיים שבר כוכבא הולך ליפול. הלך לשירותים, עטה דרקונה, בא נחש ותלש לו את המעיים שלו. בר כוכבא מת. הם ראו שבר כוכבא מת, חתכו את הראש, באו, הביאו למלך, אמרו לו, ניצחנו אותו. הוא הסתכל, אמרו לו, אתם מסתלבטים עליי? אין בן אדם בבריאה הזאת שיכול להרוג את האיש הזה. אם לא יהיה לו קו שלקח אותו. ואז הם גילו לו את האמת, שהם לא הרגו אותו. אז מי הכוח? לא זה שעומד, פא! איזה דוס אחד צדיק שיושב שם ומתפלל. הוא זה שמחזיק את כל העם, אתם מבינים על מה אני מדבר?
הם יכולים הטיפשים לעמוד ולגחך ולצחוק ולעשות חרצופים בטלוויזיה ולעשות כל מיני שטויות ולגחך מגדולי ישראל ולעשות ליצנות מהתורה, אבל הם אינם מבינים, רבותיי, מי זה באמת השומר? נטורי קרתא, מי הם שומרי העיר? הם אותם אלה שעוסקים בתורה, הם אותם אלה שמתפללים, הם אותם אלה שמתענים, הם אותם אלה שמכפת להם מכבודו של השם יתברך, מכבודם של ישראל. הם... רבותיי, זה ההגנה האמיתית שיש בעולם, זה ההגנה האמיתית, האמיתית, האמיתית שישנה בעולם. לא... כן, הרב יצחק יוסף, שמשמור אותו במוצאי שבת האחרון, הוא אמר ש... הוא אמר שבני התורה הם אלה שמגינים וכל ההגנה היא בזכותם וכל מה שיש בזכותם וכל התהילים שהגיעו לכאן מאיראן זה בזכות לומדי התורה, ואמר, אני אמרתי את זה כמה פעמים וצעקו עליי איך אני אומר דבר כזה, והיו כמה גם כן כאלה דתיים, דתי לדעתי, שאמרו לי שאני אתנצל ויחזור בי. אמרתי להם, בחיים אני לא אחזור בי, ממה? מי אני אחזור בי? משנתי, ממה שהתורה אומרת? תגיד, זה משתגעתם? אנשים קוראים לעצמם דתיים, אומרים לרב, תחזור בך. חוצפה שאין דוגמתה. אתה תגיד לרב, לא יומן כיסופה, הוא אומר לרב, תחזור בך. תגיד, אתה שוטה? ממה לחזור? ממשהו שהוא אמת? מה, אתה לא מאמין בתורה? זרוק את הכיפה שלך לבית שימוש. תגיד, מה, אתה, מי אתה מסתלבט? לא הבנתי. זה לא יאומן, רבותיי, זה דור ששפטו את שופטיו, אנשים נשתגעו על השכל. אז הרב אמר, ואני לא חוזר בי, ואני חוזר עוד פעם, זה הכוח. וכולם מחאו לו כפיים. למחרת בבוקר אני שומע, משמיעים את הרב, ואחרי זה נותנים ללפיד להגיב. מה אומר הלפיד הבוער? תקשיבו טוב, הוא בוער מאוד. הוא אומר ככה, זה מה שהוא אומר, זה הוא מוכר את הסחורה הזאת לאנשים האלה. הוא יודע בסתר ליבו שזה לא נכון, הוא אומר למה? בוא, אתה יודע מה? בוא בכל האזורים של החרדים, לא נשים להם את הטילים שלנו, של הכיפת מגן, ונראה אותם. כמה שותה האיש. כמה שותה האיש. אני רוצה להזכיר לכם נשכחות. בסדר? בואו נחזור אחורה במנהרת הזמן. מי זוכר את מלחמת הנפרץ? המוגרים שלכם זוכרים, מלחמת הנפרץ, וסדאם חוסיין ישב עם פיג'מה בעיראק, ישן דרגילה ולחץ על כפתורים, ושלח לנו פה בעיקר לרמת גן לחברים שלו העיראקים, שלח להם משלוחים הכי גדולים של טילים, ופו פו פו, וכולם סוגרים את הבתים שלהם וחדר אטום ומסקן טפלה, מחירים מרקיע שחקים, ואל תשאל, אנשים סגרו את החדר עם קונומיקה, אם לא מתת מהמסכה תמות מהקונומיקה, בקיצור אל תשאל. אתם זוכרים את טילי הפטריות של ארצות הברית? הם שברו בתים הרבה יותר מהטילים של סדאם חוסיין. אתם זוכרים את זה? טיל פטריות, בבא, פום, נכנס בבית, פום. תגיד לי, אם הקדוש ברוך הוא רוצה גם מטאטא יורה. אתם חושבים שבאמת מי כיוון את הכיפת ברזל הזה שתיגע בדיוק בטיל שם למעלה? למה הוא כל כך מדויק ובאמת כזה אין לו פספוסים? רבותיי, הכמות של הטילים שירדה על המדינה הזאת בשנים שהיא מאז שהיא קיימת, זה כמות של חומר נפץ שהייתה יכולה להשמיד את כל הגלובוס. ואני לא מתבדח. זה כמויות של חומר נפץ שיכולו לפרט את כל הגלובוס הזה, ולא להשיב בנו שריד ופליט. והעם הזה חי וקיים, אומרים ברכת הלבנה, כשם שאני רוקד כנגדך, ואיך נגע בך, כך נגדים לזה, כאילו, כאילו, לא יוכלו נגע בנו, ניפול עליהם, פו, על המוח שלהם. מה אתה אומר? הוא עומד משם ואומר, לא יכול להיות, הוא רוצה לשוח את המוח שלו. אבל השם בשמיים, יושב בשמיים, משחק אדוני לעג למו. השם צוחק, תגידו לי, אתם מטומטמים? אני בראתי את העולם, אתה משחק איתי עם טילים? כאילו, בנו שם אני אשלח לך טיל. בסדר. שוגע לי כמה. זה כמו נמלה אומרת לך, אתה שומע? אני אזרוק עליך עכשיו גרגיר חול, אני פוצץ אותך. צער בא לחייר, בלא שלא, שוגעתי גם, זה כאלה גרגי חול, מה זה? זה אפילו לא, אפילו המשל בדיחה, הוא לא מתקרב גם. עם מי אנשים משחקים, תגידו? מה מגן עלינו? כיפת ברזל. הנה, הנה הכיפת ברזל שלנו.
שאני שם כיפה, זה הברזל שלי, ברזל הוא נחושת מנעליך. רבותי, הברזל האמיתי שלנו זה בלעה רחל זלפה לאה. זה האימהות הקדושות והאבות הקדושים, זה התורה שלנו. לא ברזל כזה ולא ברזל אחר, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות, מה אתם מספרים לי סיפורים? רבותיי, תלמידי רבי עקיבא, אם היו בעולם עוד כל כך הרבה תלמידים, תראו לעצמכם כמה תלמידים היו להם. כמה תורה הייתה בעולם. אתם יודעים, אני אתמול אמרתי להם בשיעור, אמרתי את זה גם לפני כמה זמן ביום חמישי, אני אמרתי על השיעורים, מה דתי, שילכו לצבא, שלא ילמדו תורה, שילמדו ליבה, שילמדו לבא, שילמדו לבן. הלו, אני רוצה רק לשאול שאלה. תגידו לי. כל אדם בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, אם נפטר לו איזה קרוב משפחה אחד משבעה קרובים, יש שבעה קרובים שצריך לטבל עליהם מהתורה. אבא, אמא, אח, אחות, בן, בת ואישה, שבע. זה השבע קרובים שמותר לכהן להתאמע להם, לא כהן גדול, כהן להתאמע להם, וזה הקרובים שצריך לטבל עליהם מהתורה. זהו זה. אני שואל, בן אדם שנפטר לו אחד מהשבעה האלה, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, מה הוא עושה? דבר ראשון, זה קבורה, ומיד אחרי זה מה זה? קדיש. מה זה קדיש? ומי אומר אותו? דתיים, חילונים, אינדיאנים, כולם אומרים קדיש. מה אתה אומר שאמר ש... לא יודע, הדוס הזה אמר לי להגיד, אני אומר. מה כתוב שם? לא מבין. התגדם, יש כאלה מסכנים, לא יודעים מה הם אומרים, ולא מסכנים, שבר להם השיניים, למה זה ארמית. ובחיים שלו לא בבית כנסת מסכן. אז הוא בולע את המילים והכל. רבותיי, לא, לא, אני לא בא לצחוק עליהם חלילה, שאיך הם אומרים את הקדיש. אם אני כבר צוחק, אני צוחק על אותם הורים שיכלו ללמוד ולא רצו ללמוד, ולא על הילדים שאינם יודעים כי אבא שלו לא לימד אותו. אבל התגדל והתקדש, אומר הבא, בואו נפרט. התגדל והתקדש, שהתגדל והתקדש, שמי רבה, שמו הגדול. אנחנו רוצים להגדיל את שמו של הקדוש ברוך הוא. בעל מה דיברה כראותה? בעולם שברא כרצונו. וימליך מלכותה, שימליך את המלכות שלו, ויצמח פורקנה, ויצמיח את הישועה, ויקרב משיחה, יקרב את המשיח. אחר כך אני מברך את הציבור, ואני אומר, יהי רצון שזה יקרה בחיים שלכם. בחייכון, בחיים שלכם, וביומיכון, בימים שלכם, ובחיי דכל בית ישראל, בחיים של כל בית ישראל, בעגלה, ובזמן קריד, אמרו מהם שזה יהיה מהר מאוד. יש מרבה מברך לעלם, ולעלמי עלמיה, שמו הגדול מבורך לעולם, ולעולם יתברך, ויתברר, ויתברר, ויתמר, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתעלל. שמי דקוצ'ה ברוך הוא, שמו של הקדוש ברוך הוא, לעלה, למעלה, יותר למעלה, מכל ברכתה, מכל הברכות, שירתה מהשירות, תשבחתה מהתשבחות, דאמירן באמה שומרים בעולם ואמרו אמן. פה הסתיים הקדיש, זה הקדיש המקורי. תוספת, איך נקרא קדיש יתום? על ישראל ועל רבנן. זה קדיש יתום. זה הקדיש קטע הכי מרגש עכשיו. אתה חילוניח שלי? אני פונה אליך. תגיד לי. מה אתה אומר שם? על ישראל, אוקיי, זה על ישראל. ועל רבנן, זה על החכמים, תלמידי החכמים. ועל תלמידי הון, זה התלמידים שלהם. ועל כל תלמידי תלמידי הון, על כל התלמידים שאתם דעסקין באורייתא קדישתא, שעוסקים בתורה הקדושה, דוסים, הדוסים הכי דוסים שיש שאני, שיושבים לומדים, לא זזים מהגמרא, לא צבא, לא מדינה, לא כלום, יושבים ועוסקים בתורה כמו רבי שמעון בר יוחאי. דעסקין באורייתא קדישתא. אין ליבה, חס ושלום, ליבה, השתגעת, ביטלתיירה, שוגע לגמרי. בא מישהו פעם לרב, שאל אותו כבוד הרב, תגיד לי, אני רוצה ללמוד חוכמה יוונית, מה אתה אומר כבוד הרב? אמר לו, אין בעיה. אמר, כן, אפשר, אומר לו, כן, תמצא זמן שזה לא יום, ולא לילה, ותלמד. לא יום, בוא. בעולם, אומר, כתוב, והגית בו יומם ולילה, אם תמצא זמן כזה שלום ולילה, תלמד. אין זמן כזה. אז אל תלמד. אתם מבינים מה זה? דוסים! רק ברק! דוס! על זה אתה מתפלל. אתה מבין, אבא שלך מת, ואתה עומד ואומר את האמת. אל צריך. ואל רבנן. מי זה רבנן? כל הצדיקים, כל הדוסים, מהשערים, 200 שערים, 800 שערים. בירושלים, בצפת, בכל העולם כולו. כל מי שלומד תורה, אתה מתפלל. זה מה שמרים את אבא שלך מהגיהנם. זה קדיש על ישראל.
דעסקין באורייתא קדישתא די בהתראה דר. עכשיו לא מספיק רבנן, וואי מלא הרבנים, תלמידיון גם התלמידים, ותלמידי תלמידי. דעסקין שעוסקים את... די בהתראה דן. טוב, תגיד, אולי רק בעיר הזאת? בהתראה דן, בעיר הזאת, בכל אתר ואתר, בכל העירות בעולם. וואי, כל הדוסים לקחת עליך ישראלי מלא! ואתה אומר את זה בפה שלך. על מי אתה מסתלבט, תגיד לי. אתה יודע מה אתה אומר? וואי, יהיה לנו הולכון הולון. יהיה גם לנו, גם לכן וגם להם חינה וחסדה. עכשיו הוא מברך את כל הדתיים. את כל הרבנים הוא מברך. בואי נה, אני לא מאמין שאני מברך אותם, אני לא סובל אותם. אז אולי לא צריך להגיד קדיש על אבא שלך, מה אתה אומר? אתה השתגעת? אז אני רוצה לדעת מה האמת. אתם יודעים מה האמת? אם אין תלמידיון ותלמידי תלמידיון, אם אין רבי עקיבא ואין תלמידי רבי עקיבא, אם אין תורה אין עולם. אם אין עולם אין צבא. אם אין צבא אין בני אדם. אין כאן כלום, הכל נחרב. אם יש משהו שמחזיק את הגלובוס הזה, אם לא בריתי יומם ולילה, כה אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל העולם הזה חוזר לתוהו ובוהו. רבותיי, הבנים של אהרון הכהן מחזיקים את כל העולם. אבל פגע בהם מידת הדין, ואומר משה רבנו, תדע לך, הם זכו, לא אנחנו זוכינו. בקרובה יקדש. על ידיהם נתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עושה, חזל אומרים שהקדוש ברוך הוא עושה דין בצדיקים, שמו מתיירה בעולם. הם זכו, לא אנחנו. על ידי תלמידי רבי עקיבא, רבותיי, שמו של הקדוש ברוך הוא מתיירה בעולם. אבל הם, רבותיי, בל נשכח, שהם נענשו על זה שלא נהגו כבוד זה וזה. וזה עוד פן שאנחנו צריכים ללמוד. אף אחד לא יבין מדבריי חלילה שאני צוחק על איזה יהודי בעולם. אני רק בא ללמד אותו. אל תצחק מעצמך. אתה בעצמך אומר קדיש. וגם מי שלא אמר קדיש, מסתמה, יום אחד, אבא שלו גם יצטרך ללכת מלעולם, אמא שלו. אף אחד לא נשאר כאן. ואתה צריך לומר קדיש. בואי ואבוי לך אם היית המעקת של אלה שלא אומרים קדיש ושרים מיווי עם גיטרה. אני בכלל מרחם עליך, אבל לפחות אל תשקר את עצמך, אתה הולך להגיד דברים, אתה תעמוד מאחורי המלן שאת הטקסט אתה הולך לקרוא, תגיד לי מה אתה רציני, אתה הולך להגיד את הקדיש הזה שלוש פעמים ביום, בתפילות וכמה פעמים בכל תפילה, ואחרי שיעור תורה, תגיד לי מה אתה רציני, ובפרט אני מתפלא על כאלה ששמים על הראש להם כיפה, והוא מתפלל כל יום והוא צועק, שילכו לצבא, שילכו. תגיד לי מי, אתה לא נורמלי, אני אומר לך, אתה בן אדם לא שפוי, אתה אפילו לא עוקב אחרי הטקסט שאתה אומר במופיך. אתה לא עוקב אחרי הטקסט שאתה מוציא מהפה שלך. אתה מתפלא ואתה לא יודע מה אתה אומר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי. אין לנו שיעור אלא התורה הזאת. אין בעולם משהו שמציל את העולם, מגונה מגנה ועצול למצנה, מגן ומצל על העולם כמו התורה שלנו. וזה כל אחד צריך לחיות את זה, לא רק, כן, הרב אמר בשיעור, וואלה, זה אמיתי. אני לא צריך שתיתן את ההסכמה שלך, גם בלי ההסכמה שלך זה אמת. תגיד זה אמיתי, אל תגיד זה אמיתי, אתה לא מעלה ולא מוריד. לדעתי, אני חושב, מי אתה שתחשוב, מי אנחנו שנחשוב, מה אנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גיבורותינו. רק מה אני רוצה? שנחיה לפי זה, שבאמת תאמין בזה, ותדע שכל העולם כולו זה תורה ולומדי התורה. תלמידי החכמים, רב אמר מילה, סתום את הפה שלך. גדול דור אמר מילה, סתום את הפה שלך. ואם אתה שומע כאלה שמדברים נגד גדולי דור, אתה חייב למחות. אתה חייב להיות בצער על זה. אסור לך לשמוע אותם מדברים. אם אתה שומע כאלה שמדברים נגד גדולי תורה, בהדור הזה או קל וחומר מדורות אחרים, אתה תסתום את הפה שלך? אתה תמשיך לשים את האוזן שלך לשמוע אותם? שיהיה מי שיהיה ואיך שיהיה. לא מעניין מי הוא. איך אפשר להטות אוזן, רבותיי, לדברי כפירה ודברי בלע? והיו מלעיבים במהלכי האלוהים, מדברים על גדולי עולם. אתה תקשיב לשטויות הללו. אתה תיתן לזה אוזן. אתה תיתן לזה במה. רבותיי, זה מטורף. זה מטורף ויותר ממטורף. לא משנה מי האיש, יהיה לו זקן עד הרצפה. שיהיה לו כובע, שיהיה לו כובע סומבררו גם שישים על המוח שלו. זה לא מעניין אותי מי הוא. אם הוא מעיז לפתוח את הפה שלו ולדבר כנגד גדולי תורה, נגד תלמידי חכמים, נגד פוסקי דורות, רבותיי, האיש הזה מחוץ למחנה מושבו, תמי תמי יקרא. כל הכוח של העולם זה גדולי התורה.
כל הכוח של העולם, גם בעתיד וגם בעבר, ואפילו צדיקים שנפטרו, הם מגינים על העולם אחרי שמתו צדיקים גדולים במיתתם יותר מבחייהם. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת מה איבדנו. את בני אהרון, מה איבדנו? את תלמידי רבי עקיבא. מה איבדנו בעולם רבותיי, בדור שלנו, כמה גדולי עולם. כמה אנשים שכל דבריהם כגחלי אש, שהיה להם כוח גדול בלימוד התורה שלהם, בתפילה שלהם, בשיעורי תורה שלהם, היו מרימים את העם ממש, מוציאים אותם מאפלה לאורה, מטומאה מעלים אותם לטהרה, כמו שאומר שמה, אומרת שמה הגמרה, על דברי בלעם הרשע שאמר, כנחלים ניטיו כגנות עלי נהר, כעלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. מה זה כגנות עלי נהר? מה זה העלים נטע השם? מה זה גנות עלי נהר? אומרים חז"ל, למה נמשלו דברי התורה לנהרות? כמו שהנהרות האלה מעלים את האדם מטומאה לטהרה. כך דברי תורה מעלים את האדם מטומאה לטהרה. תסתכלו על אנשים שמגיעים לשיעורי תורה, שיעורי תורה אמיתיים, שבנויים באמת ומושתתים על דברי חז"ל, לא דברי שטויות ובלבולי מוח. שיעורי תורה, תסתכל איך האנשים מחליפים צורה, איך מתחזקים, איך מתחילים לשמור שבת, איך מתחילים להניח תפילין, איך מתחילים להכיר את בוראם יותר ויותר יום יום, איך מתחילים להתפלל, איך מתחילים... איזה יופי, איזה כיף זה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו כולנו מחוברים האחד לשני בחבל טבור. ישראל, גוי אחד. עם ישראל זה כמו גוף אחד. שא פזורה ישראל, אומר המדרש, זה כמו גוף אחד. מה השא הזאת לקטה באחד מאיבריה, לקו כל איבריה כולם, ככה עם ישראל יהודי אחד, זה כולנו יחד. אנחנו צריכים לדעת שכולנו מחוברים. כשאתה מתחזק, זה גורם, איך אמר רבי ישראל מסלנט, עליו השלום. הוא אמר, תדע לך, אם יש בעולם יהודי אחד, שאומר, תשמע, היום אין מצוות תוכחה, כבר מי ישמע לך? הוא מדבר עוד בדורו, היום השם יעזור. אז הוא אומר, היום תגיד למישהו משהו, וואו וואו. אז הוא אומר, אם תגיד שאין מצוות תוכחה, אתה טועה. הוא אומר, למה? כי אנחנו כולנו מחוברים מאחד לשני. תדע לך, אם יהודי אחד היום פה בארץ ישראל, כאן, בארץ ישראל הרחוקה מאנטארטיקה, בסדר? קצה לקצה. והוא פה מתחזק, ועשה איזו פעולה של תשובה, פעולה של חיזוק, הוא היה בכוח שלו שהוא עשה כאן, הוא נתן כוח ליהודי בקצה העולם לא להשתמד, לא להיות גוי. אתם יודעים מה שזה? לא להשתמד, לא להיות גוי. אתם יודעים כמה יהודים היום לצערנו מתחתנים נישואי תערובת עם גויות? אתם יודעים כמה? הם לא מבינים מה זה גויות. אתם יודעים כמה יהודיות תחת ידיים של מחבלים? אתם יודעים כמה מחבלים יש היום שלא יודעים שהם יהודים בכלל, אמא שלהם יהודייה? זה שורט את הנשמה. מטורף. זה מטורף. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. היה פעם, הרב גלינסקי מספר עליו שלום, הוא מספר שהיה איזה אחד מגדולי האדמו"רים, אני לא זוכר את שמו, אז הוא אומר הוא היה נמצא בבית המדרש, ופתאום הגיעה איזה אישה אחת והתחילה לבכות ולצחוק. אמרו, מה קרה? חייב לדבר עם הרב. כן, גברת, אז היא אמרה לו שהבן שלה, יש לה בן יחיד, והיא לא יכולה לסבול את זה. הבן שלה יוצא עם גויה ועומד להתחתן איתה, ומה שהיא מדברת איתו הוא לא מוכן לשמוע שום דבר. אמא, אני אוהב אותה, אמא, יש לך דעות קדומות, יש לך שטויות בראש, היא בחורה יפה, היא משכילה, היא מוצאת חן בעיניי, מה אכפת לך שהיא גויה? ואני לא יודעת מה לעשות. הרב, תעזור לי. הרב אומר לה, תקשיבי, הוא שומר שבת, היא אומרת לו לא, הוא מניח תפילין, אומרת לו לא, הוא שומר כיפור, אומרת לו לא, פסח, אומרת אוכל חמץ. מה היא דברת? לא ישמע אותי. רב, מה לא בשבילו, מה לא ולרב? הוא לא מאמין בזה. אמרה לו, הרב, אתה חייב לעזור לי, אני מתחננת, והיא בוכה. הרב ראה את הבכיות שלה, אמר, טוב, את יודעת מה? תקראי לו, אני אדבר איתו. היא קראה לו. הוא אומר לרב, אל תחשוב שאתה תצליח לשנות את דעתי, אבל אתה יודע, מפאת כבוד אמי אני הגעתי. אומר לו הרב, אני לא באתי לשכנע אותך כלום, אני רק רוצה לספר לך סיפור, ובסיפור הזה תעשה מה שאתה רוצה, תראו מה זה. הרב גליסקי אומר, לפעמים בן אדם אומר, אני לא רוצה לדבר, והוא לא מבין שבסוף זה מצליח, ואז דורות שלמים יצאו מזה. אז הוא אומר, הוא אמר לו ככה, תראה, אני אספר לך.
הוא מספר על עצמו, אותו אדמו"ר, שהוא היה בשואה. והיה אותו לילה שהגיעו הנאצים מה שמה והתחילו להוציא את האנשים מהבתים ולזרוק אותם בתוך איזה מכלאה. ואז היה כל מיני בתים שהיו סוגרים כמה כשהיו הולכים לדחוס בתוך אותו הבית. אומר, בבית שזרקו אותי, אני הרב, ידעו שאני רב, באו ושלפו אותי וזרקו אותי בפנים. לידי אני רואה איזה יהודי אחד, בן איזה 40, דופק את הראש בקיר, מגיע לי, טמבל כמוני, חמור, טיפש, מגיע לי, מגיע לי. הוא דופק את הראש, הרב ניגש אליו, אומר, ניגשתי אליו וניטפתי אותו בגב, אמרתי לו, רבי יהודי תירגע, בעזרת השם נעבור את זה, השם איתנו. לא, זה מגיע לי. לא, מה אתה מדבר שם? מה מגיע לך? מה קרה? מגיע לי! לא, מה? אתה אומר לו, תקשיב טוב, כבוד הרב. הוא מספר לו שהוא גדל במשפחה חרדית, והוא נטש את הדרך, והוא נעשה כמו גוי לכל דבר, לא שבת, לא תפילין, לא כיפור, לא פה, כלום, כלום, כלום. הלך, מצא איזה נערה גויה, התאהב בה, עיניו נפגשו בעיניה, ועיניה בעיניו, וקיבלו נקע, התקיעו אחד בשנייה, והוא החליט שזו הבחירה. זה הבחירה. כן, רבותיי. ואומר, לא ראיתי אף אחד בעיניים, רק אותה. וכל כך אהבתי אותה, ונתתי לה את חיי, ונודו לנו ילדים. והילדים כבר גדולים, 12, 14, 15, שלושה ילדים. הוא אומר, ואני, הוא מספר על עצמו שהוא גוי גמור, אף אחד לא יודע על יהדותו מילה. הוא ממש קרא לעצמו הנץ, מל, שאני יודע מה, שם גוי, ממש נאצי. והנאצים הודיעו, שמי שיש באזור, באזור שלו יהודים ולא יסגיר אותו, חבל לו על הזמן. ומי שמחפה על יהודי ואחר כך יגלו, גם אותו יהרגו. הוא אומר, באותו רגע אשתו הלכה והסגירה אותו. והיא רשמה על עצמה את כל הכסף, את כל הנכסים שלו, מלא כסף. ונתנה אותו, אומר, בלי להניד אפאף, הסתכלה באיזה בוז. אומר, לפחות תגיד, היא עשתה את זה כי פחדה, עשתה את זה בשמחה. הוא אומר, איך לא הקשבתי להורים שלי, מגיע לי, פעם, דופק את הראש. כשהרב סיים לספר את הסיפור, הבחור שעמד שם, מסתכל עליו, אומר לי, הרב, הרב, אומר לו, כן, איפה המזוזה פה? אתה לא יודע אפילו איפה המזוזה. שמת את המזוזה, נשבע במזוזה, שאני לא אתחתן איתה. רק יהודיה! אחרי שהוא שמע את הסיפור הזה. האנשים לא מבינים מה זה גוי. והגויים הרעלי לב המה. הרעלי לב המה. אתה חושב שהוא כמוך, אתה מבולבל. זה משהו אחר לגמרי. ואנוכי נטעתיך סורק ולא זרע האמת. עם ישראל זה משהו אחר. זה משהו אחר לגמרי, רבותיי. זה חומר אחר, זה משהו אחר. אל תתפתה. אנחנו עם ישראל, עם חכם ונבון, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, אתם יודעים, אני בזה אסיים, ככה בנימה של קצת חיוך, היה איזה יהודי אחד שעלה לרכבת, והוא היה, אתם יודעים, יהודי מאוד חכם, עכשיו הוא עולה לרכבת, והוא יושב ליד איזה גוי אחד, והגוי הזה כולו, הוא אומר כבוד, כולו לבוש, הוא מדרת וכו'. אז הגוי מסתכל על היהודי, והיהודי מסתכל על הגוי, והגוי אומר ליהודי, תגיד לי! מה, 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 מה אתה? מה חייך? אמרו לו, ומה אתה? אמרו לו, אני פילוסוף, ואני איש חכם, ואיש מדע, ואני מרוויח מלא כסף, ואני מסתחר באחוזות בנדלן, ואני איש עשיר מאוד. ואתה מה? אמרו לו, אני לא פילוסוף, ולא איש מדע, ולא כלום. ואני איש פשוט, ברוך השם יש לי בית, ברוך השם, חי בסדר, אני לא איזה עשיר, אבל הכל בסדר. מה אתה מתפרנס? הוא אומר לו, אני מתפרנס משאלות. הוא אומר, מה? מה זה מתפרנס משאלות? הוא אומר לו, אני אדגים לך, אני שואל שאלה. אם אתה יודע לענות, אם אתה לא יודע לענות, חייב לי 100 דולר. ואם אתה יודע לענות, אז אני חייב לך 10 דולרים. אם אתה שואל אותי שאלה ואני לא יודע לענות, אני משלם רק 10 דולר. הוא אומר, תשמע, אני איש חכם, שאל. אומר לו, מי יתחיל לשאול? אומר לו, אתה. גם הוא בטוח בעצמו. אז הוא אומר לו, טוב, אני מתחיל. מה זה? בעל חיים. האורך שלו זה 15 מטר. יש לו ראש גדול, בצבע ורוד, עם נוצות ועם קרניים. יש לו 16 רגליים. הצוואר שלו בצבע צהוב.
הבטן שלו בצבע אדום, והרגליים האחרות בצבע סגול. אני התקלתי בעל חיים כזה, אני לא מאמין. כמה דמת זה אחוז. לא יודע. 100 דולר. הוא מוציא אותי לו 100 דולר. אומר לו, עכשיו תענה אתה על השאלה. אומר לו, לא יודע, קח 10 דולר. $90 בכיס. אתה רואה? ככה אני עושה כסף. אבל אתה הפילוסופיה, שתי דקות תראה מה עשיתי לך. אני תופס עוד כמה חלם, הדרך אני מגיע הביתה עם חבילה. מה אתה מבלבל את המוח? אתה עם חכם ונבון, אנחנו לא צריכים כל הבלבולי מוח, פילוסופיות. אתה צריך לדעת ללכת עם הקדוש ברוך הוא, ולדעת רבותיי שאין לנו שיעור על התורה הזאת. גדולי התורה הם מגיני הדור. הם המגינים. רבותיי הם המגינים. הם השומרים. שומרי העיר אלה, שומרי העיר אלה, אלה עוסקי התורה. הגמרא אומרת, עיר שאין בה 10 בטלנים אסור לגור בה. מה? מה זה 10 בטלנים? מי צריך בטלנים? אומרת הגמרא, 10 אנשים שבטלים ממלאכתם ויושבים כל היום בבית הכנסת ועוסקים בתורה. זה 10 בטלנים. אם אין כאלה 10 בעיר, אל תגור בעיר הזאת. כי אין מי שיגן עליה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו לדבר כבוד שמו. נזכה באמת להתחזק בתורה ובירת שמיים. שזכותם של הצדיקים תגן עלינו, בעולם יעזור, ישמור לנו את הצדיקים החיים, בריאים ושלמים, שימשיכו להנהיג את הדור ולחזק את עם ישראל, נזכה לגאולה השלמה, במהרה בימינו, שאנחנו ישמור את החיילים שלנו בריאים ושלמים, כל המשימות שלהם יצליחו בהם, לא תיפול שערה משערות ראש המרצה, השם ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים, ישלח נחמה גדולה לכל המשפחות של השכולות, בעזרת השם יתברך, ויצליח כל השבויים שיחזרו הביתה לביתם, לחיים טובים וחיים ולשלום, אמן כן יהי רצון.